היה שווה את כל המאמץ בהתראה קצרה להגיע לכאן, כי כל הכבוד לכם, ואני מודה לכל אחד ואחד ממכם, המון תודה רבה. אבל יש לי, הכנתי כמה מילים, זה מראש. ברצוני לשתף אתכם, שלפני יומיים עלינו לקבר של רענן ושל ביתי, ואיציק בעלי אמר על יד הקבר, ובדרך כלל לא מדבר אליו, רענן, תעזור שנצליח במשפט בתביעה. ואני בדרך דיברנו וציינתי את ההנצחות, תחרות הסיפורים של מכבי חיפה. שכחתי משום מה את השנה שעברה את התחרות ספורט. כאשר פתחנו את הדלת, קיבלנו צלצול מאור שהזמין אותנו לחיפה. זה מיסטי, זה צירוף מקרים, אני לא יודעת, אבל אני קודם כל תודה לאור ולכל המארגנים של הקופים הירוקים, שרענן בני העם מאוד מאוד מאוד. שוב פעם תודה. תודה רבה.